ידוע שכאילו, שמצד אחד היהודי הכי קטן, כשהוא עושה פעולה אז הוא יכול להפוך את השמיים כאילו. מצד שני רבנו אמר כאילו, שאם הוא היה יודע מה שהוא יודע, אז הוא היה יכול ביום לעשות את כל מה שהוא עשה כל השנים. אז כאילו, איפה החינוך פה? שאפשר לעשות הרבה שיהודי בעצם הוא עוד... שעוד במצב כאילו שהוא לא... עוד לא התעלה למדרגות גבוהות, אתה אומר גם כן, הופך שמיים בארץ. כן. אז מה רבנו התכוון? כאילו שהוא... יש בזה דרגות. באמת כל פעולה של יהודי פה פועלת הרבה מאוד. אבל יש, גם בתוך זה, יש הרבה הרבה חיבוקים ומדרגות. בדרך כלל מה שאומרים, שאפילו יהודי פשוט פועל הרבה, אז קודם כל זה הכוונה לגביו. שהקדוש ברוך הוא רואה שיהודי מתחזק, זה בשבילו זה דברים נפלאים מאוד. אבל אצל צדיקים גדולים, הם כבר רואים איך הם פועלים על כלל עם ישראל. אבל איך שלא יהיה, התשובה למה שאתה שאלת זה לפי מדרגות. יהודי כבר פועל בשמיים ובארץ. ורק מתחיל קצת להתקרב לקדוש ברוך הוא כבר עושה פעולות גדולות מאוד. אבל עם כל זה יש גבוה מעל גבוה. יש איזה... דיברנו קצת על הנקודה הזאת, אבל בעניין אחר. הרב, למה יש עניין להביא את הנשמות למקומות נמוכים שהרב אומר, יש עניין, כמו שהרב אומר לקראת הסוף, יש עניין שהם יגיעו למקומות... תיקון העולם זה תלוי בזה, תלוי בדבר הזה. בעזרת השם, אני מאוד מקווה שבשבוע הבא אנחנו נמשיך מהנקודה הזאת. בכלליות זה נקרא בירור הניצוצות. בירור הניצוצות, הקדוש ברוך הוא. בירור הניצוצות, הכוונה שיש דרכים להתקרב לקדוש ברוך הוא רק על ידי ירידות גדולות. על ידי ירידות גדולות. זה לא שאנחנו בוחרים בירידות האלה, זה נעשה ממילא. אבל באמת זה בהשגחה פרטית. נעשה, והתיקון השלם של העולם זה דווקא מתוך המקום הזה, דווקא מתוך הירידה הזאת. לא תמיד זה נראה שכאילו כמו שאתה חושב, אנחנו, לנו זה מאוד לא נראה. לנו נראה בדיוק הפוך, נראה לנו רק קלקול. ועכשיו אני רואה יהודי נמצא באיזו מסיבה בטיבט, אני חושב שיש בזה תיקון גדול. אני לא רואה כאילו תיקון גדול, אבל באמת. כן. אפילו צדיק הדור עובר את זה? אז צדיק הדור עובר את זה במחשבה. יש ספר חשוב מאוד בחסידות פרי הארץ, והוא אומר ש... במחשבה הצדיק צריך לעבור את כל, כמה נשמות יש לו? 1,000? 100,000? מיליון? הוא צריך לעבור את כל הירידות של כל הנשמות שקשורות איתו. עוברת במחשבה? במחשבה, כן. אז זה צריך באמת להבין מה הכוונה שלו במחשבה. פעם דיברנו על זה. זה עובר את זה, זה תלוי גם באיזה סוג של צדיק. יש בזה חילוק. פרי הארץ כותב, עכשיו על הספר... טוב, יש את הצדיק. מה? גם אצל הצדיק, יש בזה חילוקים. הוא מסביר שם שמשה רבנו היה צריך לעבור את כל הירידות שהיו באותו הדור, כולל קליפת בלעם. הוא אומר שם, הוא כותב, מה שבלעם עשה במעשה עבר במחשבתו של משה רבנו. ואנחנו יודעים, זה נורא מאוד להגיד כזה דיבור. אבל היה חייב לעבור את זה. אז יש צדיקים שהם מבחינת, נקרא הדעת העליונה, אז הכל עובר אצלם במחשבה. ויש צדיקים שמבחינת המלכות, והם, אצלם זה טוב בעיה. והם צריכים גם לעבור את זה הרבה פעמים במעשה, וזה סוד דוד המלך. לכן השלמות זה משה ודוד. איפה נמצא המשיח, תתקנו, פתחה של רומים, המצוראים. אז שתי הבחינות קיימות. יש ספר של הרמת ואלי, זה תלמיד חבר של הרמח"ל. אז הוא כותב שמה, שיכול להיות שהקדוש ברוך הוא יפיל את משיח בן דוד לעבירות חמורות במכוון, ככה הוא כותב שם. זה פלא פלאים, דבר נורא לכתוב את זה. והקדוש ברוך הוא לא יחשיב לו את זה בכלל בעבירות, כעבירות. והקדוש ברוך הוא יודע שזה באמת לא... זה הכל... זה לא שזה לא היה הוא. וכל זה כדי, ככה הוא כותב שם, הוא יכול להיכנס לעומק עשית רחב ולשבור את כוחה שם. ככה אומר הרמת ואלי. מה, לא זאת? לתקן את המקום. שאלה כאילו, אמרת שאדם יכול לעבור את העולם הזה בסוג של תיאטרון כזה, כאילו משהו בעצם בפנים אולי. שאמרת שעדי התבודדות, השיחה עם השם, אז הוא שובר את הדבר הזה. אבל יש, אני שם על הרציף, ואני מרגיש שלא שאני מתבודד, אבל פעם, כמה חודשים שאני רוצה להתבודד, אז אני מרגיש שאני גם בתיאטרון מול עצמי.
בהתבודדות. כן, שאני בתיאטרון, שאני גם שחק אותה, כאילו אני עכשיו באיזושהי התבודדות או משהו. זה, מה שאתה שאלת זה עבודת ההתבודדות. זה קורה הרבה פעמים בהתבודדות. זה, יש דרך. לא דיברנו על זה היום, איך נכנסים לתוך ההתבודדות ומתבודדים. אבל למה אתה מרגיש שזה בהתבודדות? כי זה קיים לא בהתבודדות. אז הוא הביא את התחושה הזאת לתוך ההתבודדות. שרק שם אני יכול לתקן. בדיוק, שתברר את הנקודה הזאת. יש כתוב, לגבי סמוך גדולה לתפילה. סמוך גדולה לתפילה, כתוב בהלכה שזה עדיף אפילו מספילה בציבור. שזה אפילו עדיף מספילה בציבור. אם באופן שאדם או תפילה בציבור ויפסיד את זה, או שיעשה את זה, עדיף יעשה את זה מאשר תפילה בציבור. אפילו פעלי אחיו. גם ראיתי איזה פלר שתלו, פעם תלו, שאחרי מתיקוני הברית זה סמוך גדולה לתפילה. עכשיו, מה כזה מעלה לסמוך גדולה לתפילה? כאילו, בסך הכל... אתה מסתם הזה משהו בסוד, לא... בפנימיות, בפנימיות שלה. נכון, בפנימיות, בוודאי. אחרת, כמו שאתה שואל, זה שואל שאלה נכונה. אז רואים שעשינו זה כזה עניין גדול. הרי בברכות כתוב שחזקיהו הנביא, שאם רצה להנתיק עליו, היה עליו גזירת מיטה. ורצה להנתיק את זה, אז אמר לקדוש ברוך הוא, תזכור ששמחתי גאולה לתפילה. התוספות שואלים, כל העולם סומכים, מה אתה כל כך... אז הם אומרים שהוא עשה את זה בזמן הנץ, בוותיקין. אבל על כל פנים, כך או כך, לא כולם אומרים את זה. כולם, יש כאלה שאומרים בפשטות, שמח גולה לתפילה. אבל בפנימיות של הדבר זה... בפנימיות של הדבר זה, שהגאולה, מה אנחנו... מה זה ברכת גאל ישראל? אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, משבחים אותו. על זאת שיבחו אהובים ורוממו לאל ונתנו ידידים, זמירות, שירות ותשבחות, נכון? זה שבח השם, נכון? הרוח הפנימית של ברכת גאל ישראל זה שבחים לקדוש ברוך הוא. מה זה עמידה? אז כתוב בספר בירור הליקוטים שהמשפט הראשון שאנחנו אומרים, הפסוק הראשון שאנחנו אומרים ב-18 זה מלמד אותנו על כל המהות של עמידה. זה הביטול השלם. אני כלום. השם שפתיי תפתח ופי יגיד תלתך. אני לא יכול לעשות שום דבר. אני בטל ומבוטל אליך. לכן, עולם האצילות זה נקרא, מה זה? העולמות הן מדרגות רוחניות. לכן, עולם האצילות זה עולם הביטול, זה המדרגה של הביטול. עומק הדבר של לסמוך גאולה לתפילה, הכוונה לסמוך את השבח של הקדוש ברוך הוא, ומיד לקחת את כל השבחים להתבטל אליו. שזה לא שאני עכשיו משבח את הקדוש ברוך הוא ונשאר בשבחים האלה, אלא אני משבח את הקדוש ברוך הוא, על ידי השבחים אני עולה לעולם האצילות. לאן אני עולה? לעולם הביטול. וזה עומק הדבר של לחבר גאולה לתפילה.